הגמרא במסכת סוטה בדף כ"ב עמוד ב' כתוב ככה: תנו רבנן, שבעה פרושין הם, שבעה סוגים של אנשים שהם מדקדקים במצוות, שבעה פרושין הם. הגמרא אחר כך מסבירה כל אחד בצורה שלו. אמר רב יהודה, אמר רב, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. ואחר כך מביאה הגמרא בהקשר אמרה, אמר לה ינאי מלכה לדויטה. ינאי המלך היא המלך גדול מאוד, בימיו היה השטח הגדול ביותר בזמן הבית השני. אבל הוא היה צדוקי. הוא לא היה פרושי, הוא היה צדוקי. לפני מותו הוא אמר לאשתו שהייתה צדקת. אמר לה ככה: אל תתראי מן הפרושין ולא ממי שאינן פרושין. אל תפחדי מהפרושים. למה הוא אמר לה את זה? מסביר רש"י, שהפרושין היו שונאים אותו לפי שהרג מן החכמים הרבה ונהפך להיות צדוקי. וכשמת הייתה אשתו יראה מהם שלא יעבירו המלוכה מבניה. והייתה אומרת לו לבקש מלפניהם עליה. אמר לה, אל תתיירי מן הפרושים, שצדיקים הם, ולא עם מלוכה, ולא לבנייך שלא חטאו להם. אני מכיר אותם. למרות שהוא צדוקי, הוא אמר, אני יודע, הפרושים הם אנשים ישרים, אנשים הגונים, יראי שמיים, הם לא ינקמו בך. למרות שהוא הרג את כל הסנהדרין. אל תפחדי. ולא ממי שאינם פרושים, שהם אוהביי. אלה מהקבוצה שלו, הצדוקים, גם מהם אין לך מה לפחד, הם מהמפלגה שלו. אלא ממי? מן הצבועין, שדומין לפרושין, שמעשיהן כמעשה זמרי, ומבקשין שכר כפנחס. רש"י, מן הצבועין, מה זה צבועין? זה המקור לאותה אמרה מפורסמת. מה זה צבוע? כלומר שאין מריתם כתולדתם אלא צבועים מבחוץ ואין תוכם כברם. כלומר, הצבע החיצוני הוא לא הצבע הפנימי. זה המקור של המילה צבוע. שמעשם כמעשה זמרי, שהן רשעים ומבקשים שכר כפנחס. אומרים לבריות לכבדן כפנחס, איכא דמפרש לה לעניין צניעותא, שהם מאחזים עיניים. כאן המקור של המדרש הזה, של האמרה הזאת, שכולם מכירים אותה. מה פירוש שעושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס? דבר מוזר. וכי יעלה בדעתכם שבן אדם רשע, מושחת, הוא יגיד שהוא רוצה שכר כפנחס, פנחס זה אליהו, חיי נצח, ברכה, להיות צדיק הדור? מי זה האיש הזה? מה פירוש בן אדם עושה מעשה זמרי ומבקש שכר כפנחס? אלא הפירוש הוא כזה. יש אנשים שהם עושים מעשה כמו זמרי, והם חושבים, הם חושבים ככה, הם משוכנעים ככה, שהם עושים מעשה כמו פנחס. וכאן עלינו להבין מה באמת כל היה המהלך של זמרי. למה זמרי עשה מה שעשה?
למה עשה מה שעשה? זמרי הלא נשיא בישראל היה. אדם זקן מאוד היה. כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, בדף ס"ב ככה. הלך שבטו של שמעון אצל זמרי בן סלו, אמרו לו, הם דנים לי נפשות ואתה יושב ושותק? הרי משה רבינו אמר לכל שופטי ישראל, תעשו דין. ויאמר משה, שופטי ישראל ירגו איש אנשיו הנצמדים לבעל פאור. ורש"י אומר כאן, כל אחד ודייני ישראל, שמונה ריבו ושמונה אלפים, תראו ברש"י. מביא רש"י את הגמרא, רש"י בסוף בלק, נקבצו שבטו של שמעון אצל זמרי שהיה נשיא שלהם, אמרו לו, אנו נדנים במיטה ואתה יושב ושותק, כדאית בסנהדרין באלו הנשרפים. כלומר, הם באו אליו ואמרו לו שהורגים אותם. עליו להציל אותם. בתור נשיא עליו לעשות משהו, מה יושב ושותק? משה הוריד הוראה על השטח, ועכשיו הולכים והורגים אותם. הם עוסקים בזנות, ובגלל זה הורגים אותם. ולא על הזנות הורגים אותם. כי באותה שעה עוד לא נאסר אפילו מדרבנן זנות של נוכרית. נשגז, מה שנקרא, נאסר הרבה יותר מאוחר. על מה הורגים אותם? הרגו איש אנשיו הנצמדים לבעל פאור, על עבודה זרה. על עבודה זרה. אז הם טענו אליו שיבוא ויציל אותם. אז מה עשה, אומר רש"י? הלך וחיפש את אחי אחי, את הבת של הנשיא, את הבת של המלך. אמרה לו, היא קיבלה הוראה מאבא שלה שהיא לא הולכת עם איש פשוט, רק עם המלך. אמר לה, נכון, אני נשיא. תפסה בבלוריתה, הביאה אצל משה. אמר לו, בן אמרם, זו אסורה ומותרת. ואם תאמר אסורה, בת יתרו מיתיר לך. דה הגמרא בסנהדרין, שובה כאן ברש"י. מה אנחנו רואים כאן? מה היה המניע שלו? המניע שלו היה להציל את השבט שלו. הרי ככה הסיפור מופיע. הם אמרו לו שהורגים אותם, והוא יושב ושותק. הוא הלך להציל אותם, באיזה צורה? בצורה שהוא לקח את אותה בחורה אצל משה, ועם אותה התרסה, עם אותה של הרטורית, זאת מדיינית וזאת מדיינית, לכן הוא לקח דווקא מדיינית. הרי רובם היו בנות מואב, לא בנות מדיין. זו מדיינית וזו מדיינית, מי יתיר לך? כי האיסור הזה, כמו שדיברנו, של גויות עוד לא נאסר. בגמרא סנהדרין פ"א כתוב זה נאסר הרבה יותר מאוחר. הוא חשב והיה סבור שהוא עושה זה לשם שמיים, שזה לא בדין שהורגים את כל האנשים. מה הוא חשב? שמה יעשו לו? שישתקו לו? הוא לא חשב. הוא ידע שהרגו אותו. הוא ידע שבני לוי יצאו למלחמה נגד בני שמעון שביזה את משה. הוא לקח את זה בחשבון. שבני לוי יצאו עכשיו לגן על משה. או שידונו אותו כבועל הרבית כנענים, פוגעים בו את ההלכה. הוא לא ידע שכולם שכחו את ההלכה. זה הרי היה דבר פלט, דבר מופת שנשתקה ההלכה מכולם. וכמו שכתוב בחז"ל, השבט שלו גונן עליו, כולם עמדו מסביב לאוהל. כלומר, הם היו ערוכים.
בצורה כזאת הוא רצה להציל את השבט שלו. קוראים לזה פרובוקציה. זה רעיון נפלא. ראיתי את זה בתורתו של הרבי מקלויזנבורג זכרונו לברכה. מהלך חדש. הוא התכוון לשם שמיים על פי תפיסתו שלו. על פי תפיסתו שלו, הוא חשב שהוא עכשיו הולך להציל נפשות. כי מה שעושים להם משפט זה שלא כדין. איך הוא יכול למנוע את זה? על ידי אותה פרובוקציה. אז יארגו אותו, בינתיים מה שקוראים להסיט את האש. הוא מסיט את האש לעבר מטרה צדדית. ובכך תיפסק אותה הריגה של בני שבטו. נשאלת השאלה באמת, איך הוא טעה טעות כל כך חמורה? אז זו טעות חמורה וגסה ביותר. משה רבנו נוהג כדין, על פי הצדק והמשפט, הוא אמר לשופטים, לא לינץ'. תראו בגמרא, תראו ברש"י, עדים, הכל. שופטים. איך הוא טעה טעות כל כך חמורה? הוא עכשיו חשב שהוא עושה מעשה נאצל, הוא מוכן למות, מוכן להרק כדי להציל את השבט שלו. הלא בדיוק הפוך, הוא מחפה על אנשים שבדין צריך להרוג אותם. אמר הרבה, הוא טעה כי הוא בא לכלל כעס. באו אמרו לו, הורגים בשבט שלנו. אלה בני לוי, הורגים את השבט שלנו. מה, בשבט שלנו? נכנס בו כעס, גאוות יחידה. נכנס בו כעס, ואדם שבא לכעס, טועה. אם חכם הוא, חוכמתו מסתלקת ממנו. אם נביא נבואתו מסתלקת ממנו. כשאדם מתחיל לפעול מתוך שיקולים אגוצנטריים, כשאדם מתחיל לפעול מתוך התלהטות, איך אומרים? עולה לו אדם לראש, השכל בורח. זה מה שקרה אצלו. לא מחשבה קרה וצלולה, אלא דחף. אז אני אראה להם. אז אני אעשה. וברגע שאדם פועל כך, הכל מתערפל אצלו. הכל מתערפל אצלו בפרופורציות. בואו נראה לעבר השני. פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי על בני ישראל. ככה מתחילה הפרשה. וידועים דבריו של רש"י שמחזל, שהיו השבטים מבזים אותו. מה היו אומרים? בן פוטיאל, שהוא פיתם עגלים לעבודה זרה. והרג נשיא שבט מישראל? לפי חרבה כתוב ויחסו אחר אהרון. בקנאו את קנאתי בתוכם ולא כיליתי בני ישראל בקנאתי. מה אומר רש"י? בקנאו את קנאתי בנקמו את נקמתי בקצפו את הקצף שהיה לי לקצוף. קצף זה כעס. מה שהיה אצל פנחס זה לא כעס שלו. זה לא קצף שלו. הקצף שלי, של הבורא יתברך כביכול. הכעס של הקדוש ברוך הוא כביכול הוא שהיה אצלו. ונסביר הדברים. מה טענו הם? כולם. הייתכן שמכל עם ישראל ששים ריבו, רק איש אחד בא ועשה את המעשה הזה? נכון, נזכרנו את ההלכה, נזכרנו. אז למה רק הוא עשה את זה? למה אחרים לא? והתשובה, כי יש לו גנים של גויים, של יתרו.
שלא מאברהם, יצחק ויעקב. ואמרו חז"ל, רחמנים בישנים גומלי חסדים. ומי שאין בו מידה זו, לא מזרעו של אברהם. אז נכון הוא מזרעו של אברהם, אבל מי היה סבא שלו יתרו? כלומר, אלה הם דחפים שגרמו לו להתפרצות הזאת. הם האשימו איפה את פנחס בהתפרצות רגשות, ולא בפעולה שכלית מבוקרת. זה משהו מהפסוק. מה אומר הקדוש ברוך הוא? לא ולא. זמרי פעל, פנחס פעל. הרבה הרבה אנשים פועלים מתוך כוונות טובות. איך נבחן אצל מי זה אמיתי ואצל מי זה לא אמיתי? שאלה מאוד קשה. כבר כתב המסילת ישרים בהתחלה, שמאז חטא אדם הראשון התערבב הטוב ברע והרע בטוב. עד שיש מצווה שנראית כעבירה, ויש עבירה שנראית כמצווה. למי נראית? לעושה המעשה. אדם יכול לפעול במסירות נפש, תבינו. למסור את נפשו למות. למען לשם שמיים. אבל בפנים זה בכלל כיוון אחר. לא שהוא משקר. הוא חושב שהוא אמיתי. אבל זה לא אמיתי. לא מדובר על פושע שמסווה את עצמו. כשמדובר כאן על הצבוע הזה, לא מדובר אדם מתחזה. הוא בעצמו טועה. כי הטוב יתערבב ברע, והאור בחושך. אנחנו יכולים לראות אנשים מוחים, אם זה יזרוק אבנים בשבת, הוא יצעק, הוא יראה מישהו עושה עבירה, הוא יחרף אותו, הוא יבזה אותו, הוא נלחם למען השם, למען המצוות, למען המחאה. איך נדע מתי זה אמיתי ומתי זה לא אמיתי? תקשיבו טוב. אומר כאן הרבי זיכרונו לברכה שהשבת היה היורצת שלו. השבת היה 14 שנה להסתלקותו. אומר ככה. עלינו לדעת שלא כל אדם שהורג את אחותו מוכרח שעשה זאת מתוך קנאות. יכול להיות שהוא הרג את אחותו ולא מתוך קנאות. יש סימן בידינו להבדיל בין קנאות אמיתית לשקרית. אם כשאדם רואה את חברו נכשל בעבירה, הוא מתעורר בכעס עצום וחמתו בוערת בו עד שאינו שולט במעשיו והורג אותו, אין זה קנאת השם, אלא תוצאה של כעס וחרון אף. הוא אינו קנאי אלא כעסן. וכיוון שאין כוונתו לשם שמיים, חל עליו איסור לפגוע בחוטא, ואם הוא פוגע הוא נקרא רוצח. הרי בזיכרונו של הברכה שהכל כולו עובד השם, כל המציאות שלו. זו הגדרה חדה. אדם רואה מעשה, לא נעבר עבירה. וזה מרגיז אותו, זה מקומם אותו. והוא מתלהט. ובין אם הוא מבזה אותו, בין אם הוא משפיל אותו, בין אם הוא מכה אותו, ואפילו הוא הורג אותו. שוב, בהתאם למותר, קנאים פוגעים בו. זה לא אמת. זה לא אמת. זה התפרצות רגשות, ואיננה עבודת השם. זה חוסר שליטה עצמית, מגירוי מסוים. נכון, הגירוי הזה זה חטא של פלוני, אבון של אלמוני. נכון, כל אחד יש לו גירויים מסוג אחר. אחד יש לו גירויים שגורמים לו עבירה כזאת ועבירה כזאת, ואחד יש לו גירוי שגורם לו כביכול מצווה כזאת ומצווה כזאת. אבל זה נגרם על ידי גירויים, על ידי דחפים, על ידי כעס. וכל דבר שבוא על ידי כעס הוא לעבודת השם. עד מתי זה כן עבודת השם? קנאות אמיתית לשם שמיים היא רק באופן ככה,
שאדם מישראל שרואה את חברו נכשל בעבירה חמורה, מתמרמר, הוא מצטער שעיניו רואה דברים כאלה. איך גלגלו לראות בכלל באדם שעובר עבירה? ליבו כואב כל כך על אלבון השכינה, עד שכמעט יורד מדעתו. הוא מחוסר ברירה, מפת רצונו אז למנוע חילול השם, הוא הולך להרוג את החוטא. גם בשעה שהוא הורג, פלגי מים ירדו עיניו, וכואב לו הדרדוחה של נפש, שהגיע למצב כזה שהוא מוכרח לעשות פעולה נגד רצונו וטבעו. הוא עושה זאת בתורת שליח בדין שלוחי דרחמנה, הוא מרגיש שהוא מוכן שיהרגו אותו, כדי שלא יצטרך להרוג את היהודי החוטא. זה חילול השם, למה בועל ארמית קנאים פוגעים בו? רק אם זה בפרסיה, לא אם זה בצינה. כי זה נקרא מעשה בגידה, באלוקים פומבי. אותו אדם אומר הרב מרגיש שהוא היה מעדיף הוא למות, הוא שיהרגו אותו, העיקר שלא יתחלל שם שמיים. בכל נפשך, בכל מודך, הוא היה מעדיף עכשיו למות ושהמעשה הזה לא יצא לפועל. כל הדחף למעשה שלו לא בא מכעס ולא מחרון אף, אלא בדעה צלולה ושקטה, אלא מתוך ייסורים ודמעה על מה שקורה שיהודי מתנהג ככה, על כבוד השם אשר מחולל, ועל חוסר הברירה שלו, שאין לו שום אפשרות למנוע את החילול השם, אלא רק באופן הבוטה הזה. זה סימן שזה בא מנקודה טובה. כך היא דרכה של קנאות אמיתית, ורק קנאים כאלה מותר להם לפגוע בחוטא. קנאים שאין בהם בליבם שום טינה אישית על החוטא. שום טינה אישית. קנאותם תהורה בלי תערובת כעס ופניות זרות. והוא מביא ראיה, הגמרא אומרת, שסנהדרין שדנים למוות בן אדם, כל אותו יום אסור להם לאכול. כי הכאב שצריך להיות להם על זה שהם נאלצים להגיע למצב סנהדרין שהרגו אחד לשבע שנים ואומרים אחד לשבעים שנה, הם קטלנית. איך סיבב להם הקדוש ברוך הוא שהם מוכרחים להרוג בן אדם? בכלל לא יכולים לאכול. אין להם הנאה בביור הרע. אין להם סיפוק בחיסול הרשע. יש להם בפנים כאב, דכדוך נפש עד שלא יכולים לאכול כל היום. איך בן אדם כזה יכול לאכול? איך בן אדם כזה יכול לאכול? וזה הפירוש אצל פנחס. פנחס מעיד עליו הכתוב, מעיד עליו הקדוש ברוך הוא, כי רק הוא יודע מה בליבו של אדם. שלא הייתה לו בפנים שום נטייה אישית ושום רצון ושום דחף, אלא הכל בא בקצפו את קצפי, בכאב על אלבון השכינה, בכאב על חילול השם. זה פירושו קנאי. זמרי לא הרגיז את פנחס אישית. לא פגע בו אישית. לא היה להם סכסוך מלפני זה. סטרילי. רק קנאת השם. רק קנאי כזה יכול לעשות את זה. לכן זאת ההלכה של קנאים פוגעים בו של ההלכה ואין מורים כן. מי שיבוא לשאול או לא לשאול, אף רב לא יגיד לו תעשה את זה. וזאת למה? כי מניין לי שאין בלבך שום כעס ועצבים ורוגז ותערובת ודחפים. איך?
הלא זה צריך להיות באדם, אתם רואים אחד משיש אמרי בו. וחוץ מזה, אני לא זוכר לאורך כל ההיסטוריה שההלכה הזאת יושמה אי פעם. כי הוא צריך להיות כולו קודש קודשים. כולו קודש קודשים. לכן איני נותן לו את בריתי שלום. מה זה בריתי שלום? את השלמות. שפנחס היה כולו שלם. אף יהודי לא היה מוכן להאמין בזה. ודאי שפנחס היה צדיק, צדיק גדול. אבל כל ישראל אמרו, זה לא יכול להיות שהוא בדרגה כזאת. נו, אז למה בכל אופן הוא עשה את זה? דחפים. רק הקדוש ברוך הוא העיד, שלם ממש, שלום ממש. החפץ חיים כותב בספר שמירת הלשון, שגם באופנים שהתירו לדבר לשון הרע, כדי שיהיה מותר להגיד לשון הרע, יש 8 סעיפים שצריכים להתממש. שהוא יודע שזה אמת, הוא יודע את זה בעצמו, ושזה לתועלת, 8 סעיפים. אז מותר להגיד לשון הרע. אומר החפץ חיים, לכם מימוש כל הסעיפים הפורמליים, נשאר עוד סעיף אחד קרדינלי. אין לה מספר שום נדנות של רוגד ושנאה על החוטא. אינו כועס עליו. כל כוונתו רק לא הועיל. ולכן צריך למלא חטב אם מותר לו לדבר לשון הרע. לכן גם כשפורמלית מותר לספר את הלשון הרע הזה ועל האיש הזה. אבל אדם שאומר, אה, טוב שטוב טוב נפל לי איזה קס שאני יכול לספר עליו לשון הרע. זה גורם לו שמחה פנימית. יש לו כעס פנימי על הבן אדם הזה. בגלל החטא, לא בגלל החטא, בגלל היום, בגלל לפני 20 שנה, לא אסור להגיד את הלשון הרע הזה. כי המניעים שלו אינם טהורים. המניעים שלו באים מן החלק של הנשמה הטמאה. יש בגוף שתי נשמות. כמו שהסביר רבנו חיים ויטל בשערי קדושה. יש בגוף נפש הקדושה. ומאז חטא אדם הראשון יש עליה קליפה. טפיל, טפיל. נפש הטמאה. המצווה הזאת, אומר החפץ חיים, היא באה לו מצד הנפש הטמאה. ומאחר וכן, אסור לו לעשות אותה. גם אם זאת מצווה של קנאות, גם אם זאת מצווה גדולה, וגם אם הוא מסכן את עצמו, אגיד מה, עובדה, סיכנתי את עצמי. זמרי אמר, אני הייתי מוכן שהרגו אותי, עיקר להציל את השבט. זה טרף. זה טרף. כי השאלה מאיפה זה נובע, מאיזה מעיין. מאיזה מעיין זה נובע. וכאן השיקול הגדול לכל בן אדם במצב שהוא. הוא אומר כאן דבר מאוד חשוב, שכולם נכשלים בזה. הלא כעס מן המידות הקשות ביותר, כמו שריחו את חז"ל, כל הכועס כאילו עבוד עבודה זרה וכדומה. אומר כאן הרבה, הלכה הזאת צריכים לדעת גם בנוגע למידת הכעס, לא לכעוס על אדם מתוך שנאה אישית. אלא לשם שמיים. גם כשיש לך בפנים תרומת על בן אדם, זה רק אם זה נקי נקי. וגם זה לא יכול האדם לדעת בעצמו. ובכן, איך אתה יודע שאתה באמת כועס לשם שמיים? הוא ככה, הוא לא מוצא חן בעיניך, הוא נראה ככה, הוא מדבר ככה, הוא עשה ככה, אתה חושב ככה. מאיפה אתה יודע מה בפנים מתרחש בתוך התת מודע שלך? אם בהלכות איסור והיתר לא מורה האדם היתר לעצמו, אינו סומך על ידיעותיו, עושה שאלת חכם כדעת מה לעשות, כך שירגיש חובה לכעוס על מישהו. ואני אומר, אני לא יכול. ולמה? זה מותר, זה לפי ההלכה, וזה בגלל ככה, זה יפה. אתה יודע מה? באופנים שהתירו להשתמש מדעת הכעס, לא יברר בעצמו הלכה זו,
לא יסמוך על פסקיו, אלא ישאל דעתם של רבנים ומורי הוראה, אם מותר לו לחוס במציאות כזאת או לא. הלא כל אדם הולך לרב לשאול, זה כשר או לא כשר? בהלכות מאכלים, בהלכות טומאה, בהלכות תפילה, בהלכות תפילים, בהלכות מזוזה. הולך באדם לשאול, רבי, המזוזה הזאת כשרה? האות הזאת טובה? כל דבר הולכים לשאול. והלא, רק שיתברר לו שמותר לכל להודות לחוס, אז יחס לשם שמיים. הרי מדובר באיסור חמור שנחשב כעובד עבודה זרה. איך יריב האדם עוז בעצמו לפסוק שאלה כזאת? אם המזוזה כשרה או לא כשרה, נו, זה מצוות עשה. הבן אדם לא פוסק לעצמו, הולך לרב. אם התרנגולת כשרה, הוא לא פוסק לעצמו. אז אני שואל אתכם, אומר הרב, מה יותר חמור, מזוזה או עבודה זרה? תשובה ברורה. למה כאן אתה פוסק לעצמך לבד? כי שאתה הסובייקט בעצמו, אתה הרי לגמרי סובייקטיבי. אם כן, מי יתר לך זאת? זמרי היה בטוח שהוא עושה מעשה. זה הפירוש. עושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס, כמשוכנעים בעומק נפשם שהם קדושים ונעלים וצדיקים ומוכרים על כבוד השם, אבל לא היא. לא היא. זה נובע ממעיין אחר לגמרי. והוא מביא סיפור מאוד מאוד מעניין. סיפור מאוד מאוד מעניין. מסופר על הרבי הראשון של בלץ. קראו לו רבי שלום. זה בערך לפני איזה 140 שנה. צלב מסופר שבנערותו הוא לא ישן 1,000 לילות רצוף. 1,000 לילות רצוף לא ישן, עסק בתורה. קדוש עליון. כנראה שגם אמא שלו לא הייתה אישה פשוטה, נחתה לכזה בן, הוא שלשלת, שלשלת. אז היה מעשה כזה, אמא שלו הייתה סקנה, והיא ישבה את לו בליל הסדר. כיוון שהיא לא יכלה ללעוס טוב, היא לא יכלה ללעוס טוב, אז היא הכניסה בצלחת כמה חתיכות של מצה, שהתרכך. ותדעו לכם, שאצל חסידים שרויה קוראים לזה. לאכול מצה רטור זה כמו חמץ. קוראים לזה שרויה, שרויה. חמור מאוד מאוד. ליטאים אוכלים שרויה, מרדים אוכלים שרויה, חסידים לא. הרבי לא אמר כלום, הוא הזיז בצלחת את כמה חתיכות מצה לצד שלה והמשיך לאכול איתה, אכלו מאותה צלחת. הוא לא כעס עליה, לא רגז עליה, מה עשית, הכנסת מרק, רצה. עבר על מנהגו שלא לאכול מצה שרויה, ובלבד שלא תיגרם לאמו חלישות הדעת חס ושלום. הרי מצוות כיבוד אב ואם הוא מן התורה, בעוד שאיסור שרויה בפסח הוא חומרה באלמה. אני בטוח, הוא כותב, שאצל הרבי זה היה ניסיון גדול, גדול מאוד. אם הוא יגיע לכעס או לא יגיע לכעס, יגיע להקפדה או לא, אסימטריה, אסימטריה. הבדיקה של הדברים, זה הכל מעשיך לשם שמיים. את מה כן ואת מה לא. ויש אנשים שעושים מצוות וחומרות וידורים והם בטוחים שעל זה הם יקבלו שכר גדול מאוד. אבל מה אומר התנא? הווי מחשב שכר מצווה כנגד הפסדה?
ההפסד הגדול והעבירה החמורה שיצא מתחת ידו במעשה זה גופה עבירה יותר חמורה אלף פעם מהמצווה. בו זמנית הוא עשה מצווה, אבל הוא עבר עבירה שחמורה יותר פי אלף. מצווה הבאה בעבירה. הוא לא חושב ככה. הוא לא חושב ככה. הוא חושב שהוא כולו קודש, שכולו מחשבות נקיות, שכולו כוונות טהורות. זה מה שהוא אמר כאן. התנא. זה מה שאמר ינאי לאשתו. אל תפחדי לא מהחילונים, זה צדוקים. אל תפחדי מפרושים אמיתיים, תפחדי מהצבועים. הם עם הכוונות הטובות, הם יכולים להרוג אותך. אם לשם שמיים. הוא חושב שהוא עושה מצווה. הוא בטוח שהוא צדיק. אבל זה לא נכון. זה נגיעות. וזו העבודה הכי קשה. זה מה שהסביר המסילת ישרים בתחילת הספר. זמרי התכוון למצווה. להציל בני שפתו. אבל זה אסור. הרי משה דן אותם על פי משפט. נו, אז איך זה קרה לו? כעס. והשבט שלנו פוגעים, זרקו לו התרסה, קראו תיגר על מנהיגותו. משה הורג את בני שמעון ואתה יושב כאן בשקט? תרים את הכפפה. ישר, מאותו רגע, הוא החליט שהוא יציל לבני שבטו, אפילו הם יארגו אותו. נו, תראו עד לאחד הוא הגיע, עד שול תחתית. הוא לקח את זה בחשבון. פנחס בן אלעזר בדיוק הפוך. הקדוש ברוך הוא העיד עליו שהכאב היה נורא והיום. זה המבחן. פלגמיים יורדה עיני, אומר דוד המלך, הלא שמרו תורתך, זה גורם לך צער? או לא? תשאל שאלה. שאנשים הולכים, עושים מחאות, צועקים בשבת, או... אני כבר לא מדבר שזרק אבנים שעובר על איסור מוקצה, וברשות הרבים עובר גם על איסור דאורייתא של ארבע אמות, ברשות הרבים זורקים משהו. איסור דאורייתא. זה בטוח שאין לו שום כוונה לשם שמיים, לא מלוחצי כוונה. ולכן תמיד כל הרבנים וכל הבתי דין, גם מדי החרדית, פרסמו מודעות גדולות. באותה תקופה שהיו הפגנות, מי שזוכר, בר אילן, והרבה הרבה לפני כן כביש רמות, כולם פרסמו מודעות. שאף אחד לא העיז ללכת לשם, להסתכל אפילו. וכתבו את זה מפורש, פסק דין של העדה החרדית. שמי שזורק על מכונית זה ספק רצח. כי מכונית נוסעת, אם אבן פוגעת, אתם יודעים מה יכול לקרות. מהירות עצומה, התנחשות יכולים להרוג בן אדם. וגם אם לא, הוא זורק 400 ברשות הרבים, איסור דאורייתא. וגם עצם ההרמה זה כבר איסור מוקצה. אז מה אתם חושבים, זה עזר? לא. למי לא? למי שבכלל היו לו כוונות. זה דחפים. מי שבועל לשם שמיים, הוא לא הלך בכלל לשם. מה יש לך לחפש שם? מי שפועל לשם שמיים, הוא הולך שואל את הרב, ללכת או לא ללכת, לעשות או לא לעשות, כל דבר. הוא לא פועל על דעת עצמו. גם אם הוא חושב שמחשבותיו תאורות וקדושות, נשאל רב. כי לאונך אינך יודע את המתחולל בלבך. מניין זה בא. לכן פנחס בא לשאול את משה. אני זוכר את ההלכה, אבל מותר לי לעשות? אמר לו משה, גם אני לא יכול להגיד לך. מניין לי בא בלבך. אלא, אם מסובב הסיבות סיבב, שאני שכחתי, ואהרון שכח, והסנהדרין שכחו, ומאות אלפי תלמידי חכמים שמעו את השיעור, כולם שכחו. הלא זה נס מופלא ועצום. ורק אתה זוכר,
סימן שהקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תעשה את זה. אם כך, כנראה שהקדוש ברוך הוא יודע שליבך טהור. אני לא יכול להגיד לך מה בליבך. לכן זה הלכה ואין מורים כן. רק אתה. אבל אתם רואים, פנחס בא לשאול, זה ההבדל. פנחס בא לשאול, אמר, אני זוכר את ההלכה, אבל לי מותר לעשות את זה? האם ליבי טהור, האם כוונתי נקייה רק רצון השם, או אני אראה לו לפושע הזה? מה הוא חושב? הוא יבזה את המנהיג שלנו, הוא יבזה את משה רבינו, הוא חושב עושה מה שהוא רוצה, מה הוא חושב? שאני מפחד ממנו, לא מפחד ממנו. אפילו שהרגו אותי אני הולך. זה בא מעזות דתומה. יש עזות דקדושה ויש עזות דתומה. זה בא מעזות דתומה. והמעשה שבא מעזות תומה זה מקור הכעס. מכיוון שיש כעס, יש תומה. ומכיוון שיש תומה, זה לעולם לא תהיה קדושה. אין הקדושה והתומה גרים במחיצה אחת, תחת קרות גג אחת. זה התורה מציגה שתי דמויות. לכן זה נקרא, עושים מעשה זמרי, ומבקשים שכר כפנחס, כי זמרי באמת חשב שמגיע לו שכר כפנחס, גם הוא סיכן את עצמו וגם הוא סיכן את עצמו. ראיתי פעם, אחד קדמון כתב, הייתה תקופה ששרפו אנשים למוות, אינקוויזיציה, קידוש השם. כתב, יכול להיות בן אדם שהוא הולך עכשיו למות על קידוש השם. ואתם יודעים למה? הוא יראה להם. לא מפחד מהם. שהיד. יש בן אדם שהולך למות על קידוש השם. ואתם יודעים למה? הוא עכשיו יעמוד למעלה וכולם יראו אותו איך שהוא עכשיו לא מפחד, עם חיוך על הפנים, יהיה לו כבוד גדול. זה הדקה. לא עבודת השם. ואדם מוכן למות גם יש דבר כזה. הוא רק כיוון אחר. אני לא יודע אם עכשיו את שכרו או לא שכרו, זה לא בענייני. את הפנימיות של הדברים. יכול בן אדם לעשות מעשה הירואי. באיזו מטרה? יכול לאדם להילחם. יכול האדם לסכן את עצמו או להציל איזה ילד מאיזה בית בוער. אחד מבני שכל כולו רחמים וחסד והצלה על הילד. ואחד כדי שיהיה לו תמונה בעיתון מחר. שם האש, כותרת. יכולים אנשים ללכת ללחם. בעד העם, בעד המולדת, בעד הצלה. אחד מתוך חסד, מתוך אהבה, מתוך... והשני מתוך... פייטריזם, חבר'ה מניות, פייטינג, רצ'ואיזם, אקשן מה שקורה. אתה רואה בחוץ הבדל? אתה לא רואה בחוץ. מי רואה את ההבדל? רק הקדוש ברוך הוא. רק הקדוש ברוך הוא. הוא בוחן לבוקלויות. פנחס אמר, אני לא יודע באמת אם מותר לי. אני מרגיש שאני מוכן לעשות את זה אפילו שהרגו אותי. אבל מניין זה בא. ותראו עד איפה זה היה חשוד. עד איפה זה היה חשוד. כל עם ישראל אמרו, אנחנו יודעים מאיפה זה בא. מסבא שלך יתרו, ככה עושה הגוי. ככה עושה הגוי. הוא מוכן למות. העיקר ש... תהיה לו תהילה. העיקר שינקום. יש אנשים רוצחים, באים עם הסכין למשטרה. מוכן... שהרגו אותו, מוכן למאסר עולם, העיקר הוא נקם. כמו בשומר הפתגם, מוכן להוציא לעצמו שתי עיניים, העיקר לשני אחד. הוא מוכן למות, העיקר לנקום. כמו שכותב המסילת ישרים, לא תהיה לו מנוחת הנפש לפני שינקום. יש אנשים הורגים את השני, אחרי זה יורים בעצמם. למה? אז למה הוא עשה את זה? והרגיע אותו. הוא לא הרג את השני מתום רדיפת הצדק והיושר והאמת. ככה אני מרגיש. ככה אני זה טרף. מעשים בכל יום. ובכן, באדם הולך להוכיח את השני, למה?
מי אומר שזה בגלל רצון השם? זאת הלכה למעשה, דיברנו על זה כמה פעמים. אתה רואה השני, טעה באיזה הלכה. אז יש לזה דרגות. מי הדרגה הכי נמוכה שהיא נקראת שמח בתקלתו של חברו? הוא שמח שהשני טעה ועכשיו יכול להעיר לו. אתה רואה, אני יותר מחדר ממך, ראית. מה שקורה מחכה לשני בפינה, מחכה לו בסיבוב. זה הכי גרוע. תראו, ברמב״ם זה מהדברים המעכבים את התשובה. בואו לא ניקח כל כך קיצוני. אתה הולך להגיד לו תוכחה, להגיד לו מוסר. למה? מה זה למה? מתוך כעס. אתה רואה באדם דבר בכנסת. מה אתה דבר בכנסת? מה אתה רוצה תפילה? מה אתה הפכה לאנשים? אתה לא רוצה, תלך בכנסת אחר. אסור לך להגיד לו את זה. אסור לך להגיד לו את זה. זה כותב מבורץ החפץ חיים. מה שפולט לך זה כעס. הוא פגע בה בכנסת, פגע בהלכה, פגע בסדר הטוב, פגע באוזניים שלך, לא יודע במה. אסור לך. אתה לא מוכר בו מקנה חילול כבוד השם. אם כן, יש דרגות. כמו שכתוב, הוכיח תוכיח את אביתך, לא תישא עליו חטא. תקרא לו אחרי התפילה בצד, שאף אחד לא רואה לו, אתה תדבר איתו, תגיד לו, אתה יודע, כתוב כאן בשולחן ערוך ככה, בטח אתה לא זכרת את ההלכה, זה נקף זכות וכדומה. סימן שאתה רוצה את טובתו. סימן שאתה עובד השם, ולא עובד הכעס ויצרים. אבל אם אתה לא עושה את זה, אז זה אסור לך. כי זה לא עבודת השם. בכל מקרה אתה צריך לשקול לגופו של דבר. מה כן ומה לא. זה פירושו, חשבון מצווה כנגד שכרה, וחשבון עבירה כנגד הפסדה. וכשם שקבלים שכר על הדרישה, כך קבלים שכר על הפרישה. כמו שיכול האדם לקבל שכר במקרה והוא אומר תוכחה, ולפי אמות המידה של התוכחה, ולפי הגדרים, וזה דבר מאוד מאוד נדיר, עד שאמרו גדולי התנאים, אני יודע אם יש בדור הזה מי שיודע להוכיח, יכול האדם לקבל אותו שכר על הפרישה שהוא לא אומר תוכחה. כי מאוד הוא רוצה, ומאוד בא לו, ומאוד זה, והוא בולם. למה הוא בולם? כי זה לא רצון השם. כי אני לא בדרגה הזאת, כי אני פועל מתוך לא יושר, לא אמת, לא חסד ולא רחמים. ובכן, הטסט הראשון, כמו שאמר הרבה, אתה עכשיו מרחם על הבן אדם הזה, או אתה כועס עליו. אתה מרחם עליו? דבר ראשון. אם אתה לא מרחם עליו, כמו שאתה מרחם על עצמך, אז אתה אסור לך להגיד את זה. לכן כתוב, הוכיח תוכיח את עמיתך. מה זה עמיתך? עמיתך זה אתה, עמית, חבר עמית, מנהל עמית. כמו אתה מרגיש שאתה מוכיח את עצמך. אם אתה היית בפוזה כזאת, היית רוצה שמישהו יבוא ויעשה לך ככה? זה הטסט הראשון. או לא האחרון, הראשון, יש עוד. או אם אתה היית ככה, היית מעדיף, הלוואי שאף אחד לא יראה אותי, הלוואי שאף אחד לא יגיד לי, הלוואי שאף אחד לא יעיר לי, וזה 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 וזה. אמיתך, ולא תישא עליו חטא. הרבה הרבה מבחנים, בדחפים של האדם לחברו. וכאן הערפול של היצר הרע, הערפל. ערפל המלחמה. הלא ערמומי הוא. מה שכותב דרי תשובה. הוא מראה לאדם מצוות. על עבירות שהן מצוות, על מצוות שהן עבירות. יכול להראות לבן אדם, תדעו לכם, זה בפועל היום, אני לא רוצה להרחיב. על דברים שהן ממש עבירות, חמורות. יכול להראות היצר הרע לבן אדם שזה קידוש השם.
על דברים שהם מצוות, יגלו שזה חילול השם. אם תעשה מצווה זאת, זה חילול השם. אלה שעושים את המצווה הזאת, הם מחללי שמיים. אלה שעושים את העבירה הזאת, הם אנשים שעושים קידוש השם. וזה מתוך שכנוע עצמית, ולא מתוך יחסי ציבור או רמאות חיצונית. זה אמר ינאי. האנשים האלה מסוכנים. מעשה שהיה כאן ברחוב פה. כאן ברחוב, בית וגן. אולי אתם זוכרים, אני לא יודע אם יש היום או לא, אני לא מסתובב שם. פעם היו רחובות מלאים במודעות נגד פאות נוכריות, ועם כל מיני כללות ודברים, שמישהו הולך את פאה, למות מסרטן, כל מיני איזה אנשים או גוף או מישהו שעשו, אל תשאל, נעלו מסע, אולי עדיין יש שם, אני לא יודע. אחר כך נשאר בליל שבת עם פאה ברחוב. ניגש אליה איזה אחד מאותה, איזה בעל תשובה אחד, ותלש לה את הפאה מראש. אז בעלה ניגש לגונן עליה, הוא שבר לו את היד. הלך אחרי זה אותו בעל אחד בגדולי הרבנים ראשי הישיבות, קל לשאול מה לעשות, הוא לא מזה מה לעשות, ללכת תגיד למשטרה. זה מסוכן לציבור. הלך להגיד למשטרה, הוא התחיל לרדוף אותו בתור רודף, בתור מוסר, מוסר. מי שאומר אנשים למשטרה זה מוסר. הוא כבר מצא עכשיו מילה לרדוף אותו בתור מוסר גם. הלכת לשאול רב אם מותר לעשות את זה? לא. כי זה לא בא לו בכלל מרגע של עבודת השם. הוא החליט שזה לא טוב, הוא החליט שזה רע, הוא החליט שהתגובה הזאת, הוא החליט שהמעשה הזה הוא, הכל זה הוא. והכל בא מתוך כעסים, כעסים, רוגזים, הכל. מערכת מרבולות של כוחות נפש, התפרצויות וולקניות, בלתי נשלטות. רחוק, רחוק עבודת השם. זה מה שהשימו את פנחס. בן פוטיאל. הייתה התפרצות. לא מבוקרת. היו לו כוונות טובות, אין מה לדבר, אנחנו מכירים את פנחס. היו לו כוונות טובות, אבל זה לא... אנחנו, עם ישראל, אברהם, יצחק ויעקב, שולטים על עצמנו. והקדוש ברוך הוא טעות בידכם. אני אתן לו את בריתי שלום. ופנחס הוא קודש קודשים. והוא העמיד את עצמו לפני כן לביקורת אצל משה, לעשות או לא לעשות. האמת, אני לא רוצה לעשות את המעשה. אבל אני מרגיש כבוד השכינה מושפל עד אפר. אני מרגיש שבגלל זה מתים עכשיו 24,000 מישראל מתים בגללו. ולא חיליתי את בני ישראל, המעשה הזה הציל רבבות מישראל ממוות. וכל זה למה? כי זה הקודש קודשים, כי זה הסטרילי ונקי. וכל זאת למה? כי הוא בא לשאול לפני כן. זה הטסט שלו, אם הוא פועל מתוך אגואיזם, ואני עושה, ולא אני לא צריך לשאול אף אחד. אז הוא כופף ומבטל את דעתו לדעת תורה. זאת הדרך של התורה. גם בדברים שנראים לאדם כמצווה גדולה, תשאל. גם שאתה חושב שמותר לך לדבר לשון הרע, לך תשאל. כמו שאתה שואל, כשרות, כולם מסתכלים, כשר, השגחת בדץ, איזה חותמת. את המילים שאתה מוציא מפה שלך, אתה גם מסתכל, כשר, השגחת בדץ, איזה חותמת. מי שם לך חותמת על המילים שאתה מוציא מהפה? הלכת למישהו שישים לך חותמת? לא. זה המבחן.